המנה הראשונה של האתר, וצריך לשלם לו. אבל זה כן דרך האתר. כן. כי זה תשלום. כן, כל התשלומים וזה, אנחנו מספקים את זה דרך האתר. אוקיי, עכשיו דרך אגב יש כאן את העניין של העמלה. צריך להחליט מהי. כן? למה? עכשיו? לא חייב. $2. טוב, זה חלק מהעניין של... נתחיל בלי עמלה. כאילו בטרייל כזה, נעשה בלי עמלה, אחרי זה נעלה את זה. אוקיי. אז תמיכה באבני דרך. השלב הבא, השלב הבא, כן, עכשיו הקונטרקטור מחייב. נגיד הם סגרו, נגיד התבצעה העברת כספים. קודם כל צריכים לתמוך בריפאנד, אני חושב. כן? כאילו נגיד, יכולים להסכים על ריפאנד או דברים כאלה. אוקיי, גם כספים יותר מורכב. אבל יש את זה, כאילו זה חלק מה... בריפאנד אתה מחזיר את העמלה. כן, כאילו יש להם את חלק מהאמזון פיינקס. אוקיי, תמיכה בריפאנד. גם במרקט פלייס? כן. אפשר גם בריפאנד לקחת עוד עמלה בעצם, במקום להחזיר. כן, לקרוא אותם. אוקיי, תמיכה בריפאנד. זה לא כולל בולים. כן. אז רגע, יש תמיכה באבני דרך, תמיכה בריפאנד. אוקיי, עכשיו בקטע של נגיד עכשיו הצליח החוזה, נסגר, כן? אז החוזה הופך להיות close, כן? החוזה הופך להיות close, ואז יש את הקטע של הפידבק, שזה קטע חשוב מאוד, כן? רגע, מה זה close? close אומר, close ברגע הלקוח קיבל את המוצר. קיבל והוא מרוצה. כן. יכול להיות שקיבל, הוא רוצה שיפורים. נכון. קיבל והוא מרוצה.